They got someone to listen. Okay, they're gonna tell you their names. So I don't know what I know them. English? He speaks English and he speaks a little bit. He said, guys, Olympic, you know, English. אני שמואל, זה אהרון. אנחנו משרתים ביחידת היס"מ. יס"מ, כפי שאתם רואים בתקופה האחרונה, אנחנו מטפלים בכל הבלגן שיש בירושלים, אם זה זריקת אבנים ובקבוקי תבערה ושהערבים תוקפים ומחבלים מסתובבים. בשביל זה יש יס"מ, שאנחנו צריכים להגיע ישר למקום. ויש לנו מיגון כמו שצריך. אוקיי, תראה, one second. רגע. אוקיי, so easy. תרגום. נכון, שכחתי. כן. אבל, it sounds like a parent teacher. שמואל ואהרון ושלומי. And their job is essentially to tend to like the first group that comes into a situation where something goes wrong with bottle throwing, rock throwing, all the fun stuff. That we hear, they're like the first guys that show up on. כמה זמן לוקח לכם להגיד מה שאתם שומעים ושאתם מגיעים למקום? תלוי איפה זה קורה. How long does it take you to get from where you're here until that point? It depends on where it happens. יש פה יס"מ בירושלים שאמור להיות פה תוך 20 דקות, רבע שעה, אמור להגיע למקום שקרה כבר איזשהו משהו. אם זה בתל אביב, אז אני צריך להגיע כמה שיותר מהר. אין שעה, צריך להגיע כמה שיותר מהר. אתם נוסעים גם לתל אביב? אנחנו נוסעים גם לתל אביב. אנחנו בעיקרון, אנחנו מתל אביב, מגיעים לירושלים. אני לא יודע מה מותר לשאול, מה אסור. משתנה ממקום למקום, אנחנו כאן מספר מסוים, בירושלים זה יותר. אנחנו בערך מונים 20 שוטרים. פה בירושלים יש 100 שוטרי יס"מ. בוא נגיד לכם עוד שאלה, שאלה קצת אישית יותר. איך אתם, אחרי שאתם רואים דברים כל כך קשים, after you see things that are so difficult, ביום שאחרי אתם קמים בבוקר וממשיכים, מה עובר לכם בראש? What's going through your mind? Don't fight. אנחנו מסתכלים על כל העבודה שלנו בתור שליחות, אידיאולוגי. ומה שקורה, שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו אומרים לעצמנו איך אנחנו עוזרים עוד קצת, נותנים עוד קצת לעם ישראל. ולא רק למשכורת שלי בסוף חודש, בראשון לחודש, נכנס לי כסף. לא שהמשכורת כזאת טובה, אבל צריכה להיות, אבל אנחנו גם חושבים מעבר למשכורת שלנו, אנחנו חושבים איך אנחנו קמים, למרות שאנחנו עוברים הרבה דברים, מקבלים אבנים, מקבלים מכות, יריות, פה הכל וזה. אוקיי, אוקיי. So basically, the point is, how do you, like, you see what you see and how do you continue the next day? The answer is, it's an ideological job. Yeah, of course there's the parnasa and so on and so forth, but there's a shlichut, there's a certain messenger that they have to serve Klal Yisrael, to serve the Jewish people, to be able to protect and to be able to give their part, each one give his part so that things can go on. כל הכבוד. You know, from that perspective. אני חושב, אם אני יכול להוסיף, מה שרואים אותם מתפללים כאן, זה בעצמו נותן, איפה יונקים את הכוח? See where they get the energy to do it from, יודעים שהם שולחים, שכלל ישראל, אם השם שומע להם, זה הכוח שלהם. בסופו של דבר, ככה משפט אחרון לפני שאנחנו הולכים, כל מי שלומד תורה בסופו של דבר, יש איזה נפש החיים אומר, שבסופו של דבר לומדים, כל אחד מזיז איזשהו בורי קטן, ולאט לאט זה כמו אורלוגין, שאחד מזיז את השני עד שנהיה גלגל גדול וזז, בשמיים עושה הרבה רעש. וכל אחד מכם שלומד, בעצם שומר עלינו, שומר על חיילים. אנחנו גם לומדים בשעות הקטנות שיש לנו, אבל אנחנו לא יכולים לשבת את כל היום ללמוד תורה. בסופו של דבר, כל מי שיושב ולומד תורה זה בשבילנו ובשביל עם ישראל. וכשאתם בארץ ישראל, יש צינור הקודש, הקדוש ברוך הוא ישירות, מוריד,
לארץ ישראל זה נקי, טהור, לא כמו בחול, בחול יש קצת, יש קליפות, יש פה בחול, פה בארץ, זה צינור ישיר לקדוש ברוך הוא. שמן. אז תלמדו, תשקיעו. תודה כבר, תודה כבר. תודה כבר. שם יברך אתכם, שתמשיך. שם יברך אתכם. כל הכבוד, אחי, הכבוד.